שני מהרצליה הרצליה שואלת. אני כותבת כדודה מאוד מודאגת. מדובר בילדה בת שמונה, מהממת, יפה, מוכשרת, חכמה, בצורה לא רגילה. בזמן האחרון התחילו לה עיוותים מאוד מוזרים בפנים. עושה רושם שזה קורה לה בצורה בלתי רצונית. הדבר מתבטא בעיקום האף ובנעיצת עיניים חזקה, שבסופה נראה כאילו העיניים מתגלגלות, ואז הכל חוזר לקדמותו. זה קורה כל כמה דקות בערך. גם לי היה עיקום באף בילדותי, וזה עבר כמו שזה הגיע, אבל הגלגול בעיניים היא תופעה חדשה ומאוד מדאיגה. שלום, דודה שני. התיאור שלך נשמע מתאים לתיק. לא תיק עם ת', אלא תיק עם ט'. תיק עם ט' הוא מצב בו איבר כלשהו בגוף, אף, פה, עיניים, יד, רגל, זז באופן פתאומי שוב ושוב. יש תיקים מוטוריים שבהם זז איבר כלשהו ויש תיקים קוליים שבהם הילד הסובל משמיע קול כל כלשהו באופן חוזר. התיק לרוב הוא ללא שליטה אמיתית מלאה של הילד. כלומר, ילדים עם תיקים יכולים קצת להתאפק ולעצור את התיק, אבל ממש לא תמיד וממש לא באופן מלא. תיקים הם לא דבר נדיר. עשרה עד עשרים אחוז מהילדים עלולים לסבול מתיקים. לפעמים זה תיק חלש וכמעט בלתי מורגש לילד עצמו וגם לסביבה. ולפעמים התיק יותר משמעותי. הגיל האופייני להופעת תיקים הוא שנות בית הספר הראשונות, ממש כמו אצלכם. אין ידע ברור מה הגורם לתיקים. לפעמים מדובר על עייפות יתר, לעתים על לחץ נפשי, רגשי, לעתים תרופות, לפעמים מזון, שתייה, למשל עם קפאין, אבל לרוב אין סיבה ברורה. יש תיאורים בספרות הרפואית לגבי נטייה גנטית לתיקים, וזה אולי יכול להסביר את התיק שהיה לך בעבר, ועכשיו יש לילדה הזאת, שהרי אתן קרובות משפחה. כך או כך, רוב התיקים הם זמניים וחולפים לבד לאחר מספר ימים, או שבועות, או חודשים. אם התיקים נמשכים זמן רב, כלומר חודשים, זה כמובן דורש ברור יותר מעמיק, לרוב אצל נוירולוג. אזכיר לרגע את מחלת טורט שהיא מחלת הדגל של הטיקים, מדובר על מצב קיצוני של טיקים מוטוריים וקוליים הנמשכים למעלה משנה. אבל חזרה אליכם, היות שלא ראיתי ולא בדקתי את הילדה אז קשה לי להתחייב שיש לכם טיק פשוט, אבל ככה זה נשמע. צריך לזכור שיש מצבים נוספים כגון פרכוסים או מחלות נוירולוגיות שעלולות לגרום לתנועות מוזרות ולכן מן הראוי שתיגשו לרופא הילדים שלכם, שיראה את הילדה וישקול גם ייעוץ נוירולוג. אולי יעשו לה בדיקות כגון EEG, לבדוק את הפעילות החשמלית של המוח, אולי יעשו לה הדמיה כלשהי ואולי כלום. לגבי טיפולים, תלוי בגורם ותלוי בחומרה, לפעמים לא צריך לעשות כלום ורק להיות סבלנים עד שזה יעבור מעצמו. לפעמים כדאי טיפול התנהגותי, רגשי, ולפעמים יש צורך בתרופות ממש. את זה כבר יגלה לכם הנוירולוג. בהצלחה. לטיפים נוספים, היכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv